5 ביטויי השמות הכי טובים בפרמייר ליג לעונת 25-26. במקום החמישי, הבלם הצרפתי שמשחק באחת הקבוצות הגרועות בליגה, ז'אן קלר טודיבו, שאם לדעתי אתה בא להגיד את השם שלך אז אתה צריך לעשות את זה בדרך הזאת, אז בואו נשמע את זה רגע. טודיבו, ז'אן קלר. במקום הרביעי, קצת מפחיד, כי גם שאתה על גג העולם ואתה בפרמייר ליג, שימו לב מה שנה אחת באברטון יכולה לעשות לך. הנה קליפ של אנדיה ב-24-25 לעומת קליפ שלו ב-25-26. אילימן אנדיאי. אילימן אנדיאי. במקום השלישי, אני לא רוצה לעשות עליו סטלבט יותר מדי כי זה קצת עצוב לי, ג'ייקוב רמזי כנראה עבר משהו מזעזע באותו יום, אני לא יודע מה קרה לו, אז בואו רגע נשמע את זה. ג'ייקוב רמזי. במקום השני, וזהו עדי ברצלונה לא יאהבו, כי זה ניקו וויליאמס, אבל לא זה של בלבאו, זה של נוטיגהאם פורסט. שימו לב, ניקו וויליאמס, not נקו. אתה בטוח שלא ניקו? אתה בטוח? ניקו וויליאמס. again. ניקו וויליאמס. זה במקום הראשון. אם חשבתם ששנה אחת באברטון זה רע, אז שימו לב מה שנה אחת ביונייטד עושה לרסמוס הוילנד. Rasmus Højlund.